שלום לכן ולכם וערב טוב, אתם איתנו כאן במהדורת הערב של ערוץ כנסת, יום שלישי, אלה הכותרות. עשרות חשודים כמאומתים בזן החדש, שר הבריאות ניצן הורוביץ מצהיר, כשנוכל, נבטל את ההגבלות. הממשלה אישרה את ההצעה להגן את תיקוני השבק למרות התנגדותם של 14 שרים. ניר חפץ בעדותו בבית המשפט חושף את תרגילי החקירה שעבר, נכנסו לי לקרביים, השתמשו באמצעים דרקונים. האלימות בדרום נמשכת, אוטובוס נרגם באבנים בדרך לאילת. וכל הפרטים על המועמד השערורייתי לנשיאות צרפת שמשגע את הרפובליקה החמישית. שלום, שוב שלום לכם, ערב טוב. אנחנו כאמור עם מהדורת הערב שלנו, וכפי שאתם יודעים, בימים האחרונים, כל שמעסיק אותנו האומיקרון, כן? כן, אותו זן שפרץ לחיינו, שאנחנו עדיין לא בטוחים עד כמה הוא אלים, מסוכן, מדבק, אנחנו יודעים שהוא כן. וגם אנחנו יודעים שיש הגבלות בעקבותיו. אומרים עכשיו שלום וערב טוב לכתבנו נדב אלימלך, אנחנו רוצים קצת להבין ממנו עוד על העניין הזה. שלום נדב. שלום, יניר, ערב טוב. ערב טוב, טוב. אז שר הבריאות ניצן הורוביץ, הוא נותן הצהרה בשעה האחרונה, מה בפיו? כן, נכון, גם שר האוצר ליברמן ושר הבריאות ניצן הורוביץ מגיעים לבית החולים סורוקה, שם למעשה הם ככה מדברים עם התקשורת ונותנים את ההצהרה אודות ההתפשטות של זן האומיקרון כאן בישראל. ניצן הורוביץ, שר הבריאות, אומר, אנחנו ממשיכים בשגרה, כמובן שאנחנו שמים לב למה שקורה ו... בודקים, וכמובן בהכל בזהירות, אבל אנחנו נשארים כמו שאנחנו נשארים פתוחים, עם עין, מה שנקרא, צופיה לעבר התפשטות, אתה יודע מה? בוא נשמע אותו. צפינו כניסה של וריאנט נוסף לארץ, נערכנו לזה, תרגלנו את זה, ואנחנו מוכנים. אני אגיד לכם יותר מזה, אחרי דלטה ואומיקרון, ייתכן בהחלט שיגיע עוד זן בעתיד. גם לזה אנחנו מוכנים. המדיניות שלנו הייתה ונשארה ותישאר חיים לצד הקורונה. זה אומר שמירה על הבריאות באמצעות כל ההגנה מפני הווריאנטים, אבל גם שמירה על משק פתוח, תעסוקה, חינוך, תרבות, ספורט, שגרת החיים, וכן גם פרנסה. כן, אז מצד אחד הגבלות, מצד שני מנסה שר הבריאות ניצן הורוביץ לומר אין צורך להיכנס לפאניקה. היום בכל מקרה דיון בוועדת החוץ והביטחון בנושא איכוני השבק, כלומר אנחנו כבר רואים את התהליכים של הממשלה בכל זאת לנסות להתמודד עם פגיעה לא קלה בפרטיות. כן, תראה, זה אותו שר, אותו חבר כנסת שבעבר גם אמר שאסור להשתמש באיכוני השבק, שזו פגיעה חמורה בפרטיות, אבל רוצה לומר, ניצן הורוביץ, יכול להיות שאנחנו עוד נמשיך ללמוד את האלף בית היווני, מה שנקרא, ולא נעצור רק באות ה-15 האומיקרון, אנחנו כנראה נדע ונכיר עוד אותיות נוספות, עוד זנים ווריאנטים נוספים שיגיעו אלינו בעקבות אותה זן ראשון של הקורונה, ולכן אנחנו לא יכולים כל פעם שמגיע זן כזה לעצור הכל, להיכנס להסגר, אלא אנחנו צריכים להמשיך עם החיים כמו שאנחנו, כמו שהיה את זן הדלטה בגל הרביעי כאן בישראל, הממשלה הזו השאירה את המשק פתוח ולא הלכנו לסגר, בכל זאת רוב האוכלוסייה כאן מחוסנת גם במנה שלישית, וזה מה שהם רוצים להמשיך במדיניות של הממשלה הזו, להמשיך עם החיסונים, להמשיך עם החיסונים של הילדים הקטנים, גילי 5-11, וכל וריאנט שיגיע לוודא שהוא באמת עמיד בפני, שהחיסון עמיד בפני אותו וריאנט שיגיע, וזה מה שקורה היום, כשנשאל את הדוקטור שרון אלרועי פרייס בוועדה, כשהיא מגיעה לכנסת, על מתי אנחנו נדע האם המנה השלישית, האם החיסון של פייזר עמיד בפני החיסון, כי היום מנכ״ל מודרנה אומר שהחיסון שלו, ככל הנראה, לא עמיד בפני הווריאנט הזה אומיקרון, ומעורר, צריך לומר, שערה ובעלה בכל העולם. שרון אלרועי אומרת שאנחנו נדע בקרוב, הבטיחה שאולי היום, היום שלנו כבר עומד להסתיים, אז אולי זה יקרה בזמן הקרוב, בוא נשמע אותה. אז אנחנו עוד לא יודעים הרבה לגבי הווריאנט הזה ומידת הקטלניות שלו, גם לא יודעים את הנושא של מועילות החיסון. חושבת שעד יום חמישי בחצות
יהיה מספיק נתונים בשביל לקבל החלטה אם להמשיך או לא להמשיך בתקנות האלה? אז השאלה היא מה זה נתונים? נתונים לגבי מועילות החיסון, יכול להיות שיהיה איזה שהם נתונים חלקיים מדרום אפריקה, אני מקווה שיהיה לנו את התשובה לזה בשיחה היום. זה משהו שבדרך כלל לוקח כמה שבועות כדי להגיע למסקנות שהן באמת מבוססות, אז קשה לי להאמין שיהיה להם נתונים מאוד משמעותיים, אבל כנראה נתונים ראשונים אולי כבר היום יהיו להם. כן, טוב, אז זה לגבי הדברים שאנחנו לא יודעים, מה שאנחנו כן יודעים, זה מה שקרה. צריך לומר, כן, רגע, נדב, לפני זה. צריך לומר שגם שרון אלרועי פרייס אומרת שגם בדרום אפריקה, למעשה, אנחנו יודעים משם את הנתונים, משם אנחנו שואבים אותם, אז שם יש הכפלה של התפשטות הנגיף כל שלושה ימים, אבל צריך לומר נקודה מאוד חשובה. בדרום אפריקה אחוז המחוסנים הוא מאוד נמוך, לעומת מדינת ישראל שהראשונה בעולם להתחסן ובחיסוניות, ולכן, באמת, כמו שאנחנו חוזרים רגע לניצן הורוביץ, שר הבריאות, אנחנו כל הזמן מסתכלים לעבר הנגיף, איך הוא מתפשט ואיך הוא בא לצד החיסוניות שלנו של ישראל, ונאמר שהיום בישראל, לפי הנתונים, יש 34 חשודים שהם מאומתים בנגיף, שניים בוודאות עם האומיקרון, ועוד 34 שהם רק חשודים. כן, טוב, אז זה עוד מה שרציתי רק לומר, שבאמת רבה נסתר על הגלוי בסיפור הזה של האומיקרון, אבל מה שאנחנו כן יודעים זה מה שקרה היום בישיבת הממשלה, וארבעה שרים בממשלה התנגדו למהלך של הממשלה לנסות ולעצור את התפשטות האומיקרון עם אותו איכוני שבק. זה מעיד בעיקר על התנגדות עקרונית, כי זה לא אמור להפריע להצבעה בכנסת או שכן. כן, זו לא הייתה הפתעה היום, אותם ארבעה שרים שהתנגדו, אנחנו רואים כאן את ההתכתבות בהצבעה, אנחנו רואים את השרים המתנגדים, השרה אורנה ברביבאי מיש עתיד, השר אלי אבידר שהתנגד לזה נחרצות השבוע, ושני שרי תקווה חדשה, שר המשפטים גדעון סער ושרת החינוך יפעת שאשא ביטון, הם הארבעה שמתנגדים לשימוש באיכוני השב"כ, הם התנגדו, צריך לומר, גם בעבר, והם אומרים את זה גם עכשיו, היו כאלה ששינו את הדעה שלהם, כמו שניצן הורוביץ שהצביע הפעם בעד, אמר אנחנו מקשיבים למומחים, כנראה מה שרואים משם לא רואים מכאן, ומבינים שזה הדבר שיכול לסייע, למרות ששוב צריך לומר גם את זה היום, חושף את דוקטור שרון אלרועי פרייס, איכוני השב"כ לא סייעו לכל המקרים, הם לא לימדו אותנו כל כך הרבה דברים את משרד כן. הבריאות, למקרים בודדים מאוד, איכוני השב"כ לימדו, וצריך לומר גם, פועלים כאן במאוד מידתיות, וזה מה שהממשלה מנסה כן. כל הזמן להגיד, זה שונה, זה לא כמו שהיה בעבר, אוקיי. או מנסים להכן רק את האנשים שהם מאומתים, ולכן אומרים, אפשר להצביע על זה עכשיו. הזכרת נכון את הכנסת, זה צפוי להגיע לכנסת, כנראה שהשבוע כבר זה לא יגיע, אלא בשבוע הבא, שם אנחנו רואים כיסא התנגדות גם מצד חברי כנסת, אתמול גבי לסקי אצלנו בפרלמנט צהריים, אמרה שהיא לא תצביע בעד, יהיה מעניין מאוד לראות מה האופוזיציה תעשה היום, אמיר אוחנה בפרלמנט צהריים גם כן, אמר שהוא כן חושב שצריך להצביע בעד, יגיד לסיעה שלו הליכוד להצביע בעד העניין הזה, אז זה משהו שמוביל אותנו לשבוע הבא, ומעניין לראות איך הכנסת תנהג בשבוע הבא. מה שרואים מכאן לא רואים משם, משפחת שרון צריכה לקחת תמלוגים על הסיפור הזה, משפחתו של אריק שרון. נדב אלימלך, נשחרר אותך להדליק נרות, שיהיה לך חג שמח. תודה, חג שמח. חג שמח. טוב. ועכשיו אנחנו רוצים קצת יותר להעמיק על מה שקורה בתוך הממשלה. אתם יודעים, בסופו של דבר הסיפור הזה יכול אולי להשפיע במידה כזו או אחרת, אני מעריך, על התנהלות הממשלה בעתיד. לא צריך לפתוח בקבוקים למי שמחכה למפלתה. לא זה מה שיפיל אותה, אבל זה מעיד על עוד הפרשי אידיאולוגיות. אנחנו אומרים עכשיו שלום בדיוק בעניין הזה. לשר התפוצות, נחמן שי, מפלגת העבודה, שלום. שלום יניר, ערב טוב. ערב טוב, טוב. אז אנחנו מדברים על עניין איכוני השבק, היום משאל טלפוני בממשלה. אתה מצביע בעד, ארבעה שרים מצביעים נגד. איך אתה רואה את זה? אני רואה בזה צורך חיוני לגייס את כל המאמצים וכל האמצעים שבידינו כדי לבלום את המחלה בווריאנט החדש שלה. אני מודע ל... התערבות המסוימת בזכויות האדם ובפרטיות וכל אחד יודע לעשות החישוב, אבל אני מסתכל על תמונה כוללת במחילה, ואני אומר שכדי שהממשלה תקבל החלטה נכונה, היא השתקלה, בדקה, והדבר העיקרי שמעסיק אותנו זה שהמדינה תתפקד, ואנחנו רוצים שהמדינה תתפקד.
ולכן גם אם יש פה ויתור מסוים, עדיין הנזק, לא, הנזק נעלם במחיר, בהישג שבסופו של דבר אנחנו משיגים. אתה מצליח להבין את ההתנגדות של אנשים רציניים בתוך הממשלה, כן? שר המשפטים, שרת החינוך, כן. שרת הכלכלה, הם אנשים, אתה יודע, שמבינים דבר אחד או שניים גם בביטחון, והם אומרים, אין צורך בכלי הזה, הכלי הזה נזקו עולה על יתרונותיו. תראה, קודם כל, מתנהלים בממשלה כבר תקופה ארוכה דיונים בנושא הזה, והדעות חלוקות. יש קבוצה, פעם היא 4-5, לפעמים יותר קטנה, שיש לה ספקות לגבי עניין החיסונים, לגבי עניין האיכונים. חיסונים, אנחנו כולנו באותו מקום. גם בחיסונים היו וריאנטים, נקרא לזה כך. אני חושב אני מביע את דעתי האישית. Okay. אני מאמין שכדי שנצא מהמשבר הזה, צריך לתת למדינה לתפקד. אין שום דבר שמצדיק לשתק מדינה. ואם לא נפעל עכשיו, זו הבעיה בווריאנטים, ובכלל במאבק הזה, זה שאת רוב האמצעים, או את כל האמצעים הקשוחים והקשים ביותר, צריך להפעיל בהתחלה. לא בהמשך. אתה לא יכול להגיד, נפעל בהתאם, או נראה איך זה מתפתח. ברגע שזה יברח באיזשהו מקום, יתפרץ ויתפשט, איבדנו את זה. אז אני רוצה לשאול אותך לגבי באמת הצעדים שהיה צריך לנקוט, כי אנחנו שמענו כל הזמן משר הבריאות וגם מראש הממשלה על כך שהפרצה בנדבג נאטמה. אז עובדה שאי אפשר לאטום כנראה את הפרצה, והאמירה כזאת היא כנראה אמירה יותר מדי גדולה על המציאות. אבל בסופו של דבר אומרים מי שמתנגדים, הווריאנט נמצא כבר כאן, אותו וריאנט חדש, אז מה יועיל למשל להגביל כל כך את הכניסה לנדבג, להכניס אנשים לבידודים ברגע שמגיעים לארץ, לא לאפשר להם לנסוע בתחבורה ציבורית. כלומר, השאלה היא האם צריך להפעיל את הצעדים האלה על נדבג, כשהווריאנט כבר כאן, מה זה יועיל? בדיוק מה שאתה אומר. כדי שלא יצטרפו לשניים, שלושה, כמה שיש כרגע, עוד מאות ומחר אלפים, וכל אחד מהם. מה אנחנו יודעים על הווריאנט הזה? שהוא מדבק בהיקפים מדהימים, שלא הכרנו בגלגולים הקודמים. ולכן, כל אחד שנכנס הופך להיות פצצה מתקתקת, וכאלה כבר מתרוצצות. מתחילות הפצצות שהיו באותה נסיעה מפורסמת לאילת, שבה בכלל הסופה שלה וטעו בנסיעה. נכון. ואם נפתח את מעברי הים, האוויר, כולם באופן חופשי, אתה לא יודע לאן נגיע. אני אומר לך, אני התנגדתי לסגור, היו כאלה שהציעו לסגור לגמרי את לוד, אמרו לא ייכנס אף אחד, זה מטומטם. אי אפשר לסגור מדינה, צריך לפעול בשיקול דעת, בוודאי לישראלים, צריך לתת לחזור הביתה, אז מטילים עליהם 3 ימים בבידוד, זה בסדר גמור, כל אחד שיוצא יעשה את החשבון לעצמו, לא סגרנו את המדינה, אבל להגביל את כניסתם שלא ישראלים למדינה, עכשיו החלטנו לעשות את זה. אוקיי, okay. צריך להבין בדיוק עד מתי אפילו את האיכונים, כי מה שאני הבנתי מדוקטור שרון אלרואי פרייס, ראש שירותי הבריאות, מפעילים את זה עכשיו בדיוק בעניין הזה, כדי לתפוס את מי שעוד נמצא כאן בארץ, שנדבק בזן, יש איזושהי תקרה שממנה יגידו, טוב, האיכונים כבר לא רלוונטיים ונפסיק, הצלחת להבין? כן. שני גורמים. ביום ראשון דיברנו על 5 ימים, אז אני עכשיו לא יודע מתי מתחיל לספור את הימים האלה, כי חקיקה היא חקיקה, אנחנו מדינה דמוקרטית, זה לא הוראה חד צדדית ומטילים עולה, אז זה עובר חקיקה. דבר שני, יש לנו עוד בקרחת שקוראים לה ראש השבק. וראש השבק אמר בעצמו, אנחנו יכולים לעשות את זה רק כשזה קטן ומצומצם. Okay. אם זה יתרחב ויברח, אין לנו יותר שליטה על המכה. שאלה אחרונה בנושא הזה, כשאתה רואה... אז יש שתי הבקרות שיש כן. לנו כרגע. שאלה אחרונה בנושא הזה, כשאתה רואה את השר אלי אבידר, שהוא מצביע נגד, אבל מה שנקרא לא חוסך שבטו מהממשלה גם בדברים אחרים, מה דעתך על ההתנהלות שלו? אני לא אהבתי את האימות בינו לבין ראש הממשלה ביום ראשון. אנחנו כבר עובדים ביחד כמעט 6 חודשים. זה לא תקופה קצרה. לא הייתה פעם אחת שראש הממשלה הרים את הכל, ולא הייתה פעם אחת שהוא תקף בצורה, או הגיב בצורה כל כך חריפה לדברים שנאמרו בישיבה. הביקורת של אלי היא ביקורת לגיטימית. מותר לו למתוח ביקורת, אבל היה בווריאנטים, עכשיו זה פופולרי, שלא הייתי משתמש בהם. אני, אם זה מדובר בי,
אבל אתה חיה פוליטית, השר שי, אתה יודע לזהות גם תהליכים. נכון. הוא עושה פה איזשהו מהלך פוליטי, השר? יש פרשנויות, אני לא פרשן פוליטי, אני חיה פוליטית, לא פרשן פוליטי, אבל אני מבין לעצמי, כל מיני, כל אחד גוזר את התובנות שלו מהעניין הזה. באופן כללי אני חושב שאלי הוא חבר ממשלה, הוא שר לא לגיטימי, יש לו אחריות, אמנם על תיק שהוא עוד לא כל כך מוגדר, אבל רק להוריד את האוקטבות ולהוריד את הלהבות, וצריך להיות ויכוח בממשלה בהרבה עניינים, כולל בעניין הזה, אבל זה צריך לעשות מתוך כבוד הדדי. במקרה הזה מה שהציט את האש גם זה העובדה שהוא מנתח ביקורת על ראש השבק, וראש השבק לא היה בחדר כדי להגיב על כך, וראש הממשלה הרגיש שהוא הפטרון, שהוא כפוף לו בעצם, תפקידו להגן עליו. משם זה כבר יצא משליטה. טוב, נשתמש בשירותיך לעוד שאלה אחת ברשותך, השר נחמן שי, וידיעותיך בארצות הברית. אתה מצליח בבקשה. להבין לאן ממשל ביידן מושך בשיחות עם איראן בעניין הגרעין? אתה יכול לנתח ולהבין מה האנד גיים מבחינת הממשל האמריקני בכל מה שקשור למערכת היחסים ולמסע ומתן מול איראן? הוא רוצה להגיע להסדר כמעט בכל מחיר, כדי להתפנות למערכה העיקרית נגד סין. אני לצערי הרב לא תמיד רואים בארץ את התמונה הגלובלית. אנחנו מתמקדים באופן טבעי בעניין שבין איראן, במשולש נגיד ישראל, ארצות הברית, איראן, האירופאים, הרוסים, הסינים, כולנו שם. האויב או היריב העיקרי של ארצות הברית היום הוא סין. והם לא רוצים ששום משבר אזורי יסיט את שימת ליבם מסין. כלומר, אתה אומר לי, בוא נגמור עם העניין הזה, תעבירו אותי, תסיימו אותי עם העניין הזה, אין לי זמן לזה, עכשיו יש לי דברים חשובים יותר. נחזור להסדר, אולי אפילו בוויתורים, שזה מפחיד אותנו, אנחנו בבחינתנו בוודאי, מותר לנו להיות מאוד מאוד מוטרדים ממה שקורה כרגע בווינה, אבל האמריקאים זה יתוש, אולי יותר מיתוש שמזמזם להם ליד האוזן, הם אומרים, תזיזו אותו, אנחנו, יש לנו פה מעצמה הולכת וגדלה, הולכת ומתעצמת, היא מאתגרת אותנו בכל פינה של העולם, כולל במשבר האיראני, כי הסינים מסייעים לאיראן, אנחנו צריכים לטפל בסינים. שר התפוצות, נחמן שי, מפלגת העבודה, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה, יניר, ערב טוב. כן, ואתמול נערכה עניין אחר, נערכה פגישה בין שר התקשורת יועז הנדל לבין רבנים ואדמו"רים סביב סוגיית הטלפונים הכשרים. במהלך אותה פגישה, הנדל אמר להם, אני מרגיש העגלה מלאה לגמרי. אני דואג לילדיי לא פחות מכפי שאתם דואגים, זה בעקבות דברים שאמרו לו אותם אדמו"רים בפגישה. היום הגיעה התגובה של חבר הכנסת משה גפני, שמאוד מאוד לא אהב את טון הדברים של השר, שר התקשורת הנדל, ועוד כמה דברים, הנה. הוא ישב כמו איזה פריץ, בלי כיפה, עם אדמו"רים, עם רבנים, עם המילים שהן נוראות. מי, את מי הוא מייצג? שהוא נכנס למפלגה של תקווה חדשה, בגלל שלא הייתה לו שום אפשרות אחרת, והוא מדבר ככה, לא מקובל, אדוני היושב ראש, דבר כזה אנחנו לא מכירים בציבוריות הישראלית. גם כאלה שחולקים וסבורים אחרת, לא מדברים בצורה כזאת, שיתבייש לו. לא מתאים להיות שר בממשלה, אפילו לא חבר כנסת. כן, צריך לומר, השר הנדל התייחס לדברים, ואגב, לגבי עניין הכיפה, אז בדרך כלל כשהולכים לבקר את האדמו"רים שמים כיפה, האדמו"רים במקרה הזה הגיעו אל שר התקשורת, אולי בכל זאת היה צריך לשקול את העניין הזה. טוב, עניין אחר לגמרי, אירוע אלים נוסף בנגב, אוטובוס שעשה את דרכו לאילת, נרגם באבנים, ככל הנראה על ידי תושבים מהפזורה הבדואית בנגב, כך על פי הערכות. הנה התמונות של האוטובוס, אתם רואים אותו, כן, זה ממש לא המקרה היחיד, זה מצטרף לעליית תלולה בתקיפות של תחבורה ציבורית באזור הדרום, מאגד נמסר, מדובר בתופעה מבישה, המשבשת את פעילותה הסדירה של התחבורה ברחבי הנגב, אנו קוראים למשטרה לדאוג להבטחת התחבורה הסדירה בכבישי הדרום. לא כיף בכלל. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לחזור אלינו כאן, לכנסת, עם כמה אירועים שהתרחשו כאן, בוועדה לקידום מעמד האישה, התנהל דיון על נושא הקפאת ביציות לצורך שימור פוריות. כן? אחת הדוברות בדיון הייתה אשת התקשורת, מעיין אדם שכבר התבטאה בנושא הזה. הנה הדברים שאמרה היום.
אני חושבת שאם יוציאו את הנתונים לגבי כמה נשים מגיעות לטיפולי פוריות לא בגלל אלמנטים ביולוגיים, אלא מפאת גיל ומה שנקרא שעון ביולוגי, אז אני לדעתי נראה שם מסה מאוד מאוד רצינית שיכולנו לחסוך את זה לא רק במובן הכספי, כמו שאמרת מאות, אני מניחה שזה מיליונים רבים לקופת המדינה, גם נפשי. נכון. מה זה, זה גיהנום הדבר הזה. ובריאות נשים. פעם אחת, ברוך השם, ואני באמת לא מעוניינת לעבור את זה שוב. האם אני יכולה לנוח על זרי הדפנה? האם יש לי את כל החיים להבין? לא, אבל אני מכירה את המגבלות. בסוף, אני חושבת שהדבר הכי חשוב שאליו אני רוצה להתחבר, שנאמר כאן על ידי מיכל, אפשר בקלות להטיל על המדינה אחריות. זה לא עולה כסף, או כמעט ולא עולה כסף. כי אם היא משלמת, יש לה גם את האחריות לתת את המידע ואת ההסברה. עוד נושא אחד שקרה כאן בכנסת, כנס לקידום התרבות הישראלית בחוץ לארץ. בהשתתפות רשימת יוצרים, ביניהם הסופר אשכול נבו, השף חיים כהן, הצ'ייסר, איתי הרמן, וגם ברכה, הנציגה שלנו בהוליווד. בואו נראה. הגיע אלינו הבוקר גם ברכה לא צפויה, אז אני מבקש להראות את הברכה שנשלחה לנו הבוקר. אומרים על ישראל שהיא אומת ההייטק, ושהטכנולוגיה שלנו היא ענף ייצוא ואפילו שגרירה בעולם. אז גם ענף התרבות הישראלית היא ענף ייצוא שלנו. התרבות שלנו היא ענף ייצוא שמפיץ בעולם את הכישרון הישראלי, את יכולת הכתיבה שמבטאת את העושר התרבותי שמרכיב בעצם את מי שאנחנו, את המורכבויות של היום-יום הישראלי, את הקונפליקטים, את האתגרים, וגם, ואולי לפעמים בעיקר, את שמחת החיים. יש לנו המון מה לספר לעולם, ויש לנו במה להתגאות מול העולם. אז אני מאחלת לשדולה לעשות את כל אלה, ובהצלחה גדולה גדולה. ברבו. בהצלחה. Wonder Woman, כבר אמרנו, בהחלט. טוב, מהוליווד, עניין אחר לגמרי, בחזרה אלינו, כאן אל ירושלים, היום החלה עדותו הנגדית של ניר חפץ, עד המדינה בפרשות נתניהו. אנחנו רואים עכשיו שלום למשה גורלי, הפרשן המשפטי של כלכליסט. שלום לך, מר גורלי. ערב טוב. תודה שזה חתיכת במעבר חד. כן, טוב. גם פה יש לנו כמה וונדר וומן, אבל נעזוב את זה. אתה יודע מה, אני אקח את זה, אם בכל זאת אנחנו חייבים לעשות את החיבור, אז יש פה סיפור הוליוודי מרתק על ראש ממשלה, וזה מה שאנחנו שומעים היום מהעדות של ניר חפץ, על ראש ממשלה שמעורב בכל מה שקשור לענייני התקשורת הרבה מעבר למה שבכלל תיארנו. א', זה לא ראש הממשלה, זה משפחתו. ובאמת קשה להבין את האובססיה ואת ההתמכרות ואת הלהט ואת היצריות ואת האינטנסיביות שבהם נושא התקשורת העסיקו את ראש הממשלה ואת משפחתו. כי בעיקר מה שעלה היום זה סיפור סיקור המעונות שהטריף לגמרי את המשפחה. וכנראה סיפור המעונות היה הסיפור שהניח את נוני מוזס, כנמסיס הגדול ביותר של נתניהו, בתוך כל הרקע שהוביל לתיק 2000. מרגורלי, רק תזכיר לנו סיפור המעונות, כי בסיפור המעונות יש כמה ענייני מעונות, אז למה אתה מתייחס? תראה, בעיקר זה הסיפור של, לא פרטו, אני אומר את זה על סמך הערכתי, זה הסיפור של ההתאמרות בעובדות, סיפור שהגיע לבתי דין לעבודה, זה סיפור מוסרי, חברתי, משפטי, קיבל תוקף בפסקי דין, והכוונה היא לסיפור הזה, לא ל... יש גם כמובן את החשמלאים ואת כל החמגשיות ועוד הרבה מאוד סיפורים סביב המעונות. היועץ המשפטי סגר כמעט את כל התיקים, אבל השאיר רק את התיקים האלה שמדברים וכמובן התביעות האזרחיות של מני נפתלי. כן. מרגולי, אנחנו מקשיבים לעדות של ניר חפץ, והיא באמת עדות מרתקת, כי אנחנו רואים את ההתנהלות, כמו שאתה אומר, משפחת נתניהו, הוא מתאר שם עד כמה המשפחה הזאת עובדת כאורגן אחד, זה המינוח שלו. השאלה היא איך זה מקדם ברמה המשפטית את המשפט בתיק 4000, היום מדובר לא מעט על תיק 2000, זאת אומרת, ניר חפץ גם מספק את הסחורה מבחינת התביעה, גם בדברים שהוא אומר, מבחינת התקדמות וייצוג של האישומים נגד נתניהו?
תראה, ברמה הטכנית, אתה זוכר שהתביעה ביקשה לתקן את כתב האישום ולהפריד את הישות הזאת שנקראת משפחת נתניהו למרכיביה. נכון. למעשה בא נלחפץ ומחבר חזרה את הישות הזאת שהופרדה בכתב האישום, כי שרה נתניהו היא לא עדה והיא לא נאשמת בכתב האישום, אבל נלחפץ בעדות שלו מכניס אותה חזרה לתמונה. זה לא ישנה הרבה לגבי הנרטיב, אבל זה מחליש טיפה את הדברים שהם היו רק בידיעתה ובמודעותה של שרה נתניהו, להבדיל ממה שנתניהו עצמו ידע והיה מודע לו. כן, עכשיו מבחינת תיק 1000, ניר חפץ הוא חלק גם בתיק 1000, כי זאת אומרת, מילצ'ן הוזכר בסיפור הזה, הוא אמור גם לספק מידע משמעותי בתיק הזה? לא, כמעט ולא. החקירה של הראשית של ניר חפץ בעניין תיק 1000, הסתיימה בשתי שאלות שאחת מהן בכלל הייתה לה התנגדות שהתקבלה, אבל מילצ'ן היה מאוד מאוד מעורב בשיחות לגבי תיק 2000. כל הניסיונות התיווך בין נוני מוזס או בין נתניהו למוזס היו עברו דרך מילצ'ן שניסה לערב את שלדון אדלסון בניסיון למצוא איזשהו פתרון לבעיה הזאת. כן. טוב, החקירה הנגדית, אגב, צריכה להיות מרתקת לא פחות, ואנחנו נשים עין גם על הסיפור הזה. הפרשן המשפטי תראה, של... החקירה, כן, החקירה, בבקשה, במשפט. החקירה הנגדית זה כמו מבצע סבתא, זה התחיל הכי חזק והתגבר בהמשך. זה התחיל כבר עם הסיפור הזה של תחת איסור פרסום, עם הדיון השלם, האם אנחנו נהיה באולם או לא נהיה באולם. כן. כן. מבטיחים לנו שמה שההמשך יהיה לא פחות. כן, אני הכנסת את מבצע סבתא, ושאלה שלי, מי יגמור כמו מוטי בציריך, מוטי בננה. משה גורלי, הפרשן... עם הקרמבו, עם תוך הגרון. הפרשן המשפטי של כלכליסט. תודה רבה לך על זה ועל העסקור. הנה, התחלנו בהוליווד, סיימנו כאן, בתעשייה המקומית. תודה רבה לך. טוב, עכשיו הודעה עצובה. עצובה מאוד אפילו. הפרסומאית ואשת העסקים יפית גרינברג, המוכרת מרביתנו בשם ג' יפית, הלכה היום לעולמה בגיל 70, לאחר שסבלה בשנים האחרונות מסרטן. גרינברג היא מחלוצת התוכן השיווקי בעיתונות הכתובה, ברדיו ובטלוויזיה בישראל, ועסקה בכך עשרות שנים. פוליטיקאים רבים סבדו לה, בין היתר שרת התחבורה מרב מיכאלי שכתבה, יפית גרינברג שכולנו הכרנו כג' יפית, הייתה אישה פורצת דרך וחזקה, בתקופה שבה מעט נשים מעזו להוביל עסקים ולהיות בעלות הבית בעולמות של הפרסום והמדיה. גם ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, ספד לה וציין שיפית הייתה חדורה באהבת ישראל עמוקה, היו בה חוכמה וחדות שתמיד שולבו עם חום אנושי, והיא, ג' יפית, יפית גרינברג, תובא למנוחות מחר אחר הצהריים בבית העלמין בקריית שאול. טוב, אנחנו יוצאים מכאן, ממריאים כיוון וינה, האירוע שמסיר את העולם, אבל קודם כל אנחנו נרצה להתעסק דווקא, אם התעסקנו קודם כל בענייני הגרעין, הפעם אנחנו נביט יותר מה שנקרא מערבה, אל צרפת. שם יש מועמד חדש לנשיאות, מה הוא עושה, מי הוא האיש, ולמה הוא מעורר כל כך הרבה מחלוקות. איתנו אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה, שלום אלדד. ערב טוב. טוב, אז בוא נדבר קצת על האיש הזה, שהוא לפרקים נראה כמו איזשהו שחקן של סרטים צרפתיים, אני לא רוצה להגיד לך את מי הוא מזכיר לי, ולפרקים אתה לא בטוח אם הוא פוליטיקאי מהשורות האחרונות, בוא נדבר עליו קצת. תשמע, קודם כל נזכיר את שמו, אריק זמור, הוא יהודי שנולד בצרפת להורים שהגיעו מאלג'יריה, לאחר שאלג'יריה זכתה בעצמאותה, והרבה מאוד יהודים נמלטו מאלג'יריה ומצאו מקלט כאן בצרפת. הוא כיום בן 63, הוא התחיל את הקריירה העיתונאית שלו אי שם בסוף המאה הקודמת, בעיתון שמרני, בעיתון לפיגרו, ואחר כך הוא עלה על גל תחנות הטלוויזיה, והפך להיות לאדם מאוד מאוד פופולרי, למופיע מאוד מאוד פופולרי בתחנות הטלוויזיה הצרפתיות, בעיקר מאחר שהוא נוהג לומר בכל רם דברים שצרפתים רבים חושבים שקט, בעיקר בכל מה שקשור לענייני ההגירה ההמונית, לענייני ההשתלטות של האסלאם על אורחות החיים כאן בצרפת,
וכמו שהוא אמר היום בהכרזה על מועמדותו לנשיאות, הצרפתים למעשה לא מרגישים יותר בבית, הם מרגישים זרים במדינה שלהם, מרגישים שחטפו להם את המדינה, והגיע הזמן, הוא אומר כבר הרבה מאוד זמן, להחזיר את צרפת לידי הצרפתים. סוג של אמריקה פירסט, שהיה לנו אצל טראמפ. עכשיו, אנחנו רואים אותו גם בתמונות, כשאתה מדבר אל דלת זמור, מרים את רובי השער הזה, הוא מכוון, גם לא, איך אני אומר לך, לא פעולה מאוד אירופאית, כן? בשנים האחרונות שאנחנו מכירים, כן? אז זה מסוג הדברים שעיתונאים מאוד מאוד אוהבים, כדי להלביש על אנשים תוויות מאוד מסוימות. תראה, הדעות שלו ללא ספק מאוד מפריעות, ובעיקר מפריע עצם העובדה שהוא מגיע מחוץ לממסד הפוליטי. אתה יודע, בצרפת יש בתי ספר מיוחדים שבהם כל הפוליטיקאים וכל הפקידים הבכירים יוצאים מהם, ונוצרה כאן איזה סוג של אוליגרכיה, שאגב נמצאת בצורה מאוד משמעותית. אצלנו קוראים לזה אליטה, אלדד. גם הוא מתייחס לזה בתור אליטות. אריק זמור למעשה מציג את עצמו כיריב של כל אותן אוליגרכיות אליטות ששולטות בצרפת. עכשיו, עצם העובדה שהוא יהודי, עצם העובדה, אגב, שהוא נידון על ידי בית משפט לפחות פעם אחת בגלל מה שנקרא גזענות, ועומדים ופתוחים נגדו עדיין הליכים משפטיים רבים נוספים בענייני גזענות, התבטאויות גזעניות והסתה. Okay. עצם העובדה שהוא יהודי כמובן מסבכת את הדברים בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי איך ניתן לומר על יהודי שהוא גזען, שהוא ראשי הקהילה היהודית, אחד מראשי הקהילה היהודית, אפילו קרא לו אנטישמי, כי בין היתר הוא נוקט בעמדות מאוד בעייתיות מבחינתה של הקהילה היהודית כאן. בראש ובראשונה הוא לא מתמודד לתפקיד בתור יהודי לנשיאות, לא בתור יהודי אלא בתור צרפתי, הוא אומר חד וחלק, מבחינתי הצרפתיות היא זו שקודמת, הנושא של היהדות לחלוטין לא חשוב. כן, אלדד, אני עוצר אותך, כי אני מנסה להבין, אתה הזכרת את אמריקה פירסט, אז אני הולך עם זה צעד אחד קדימה, עד כמה מועמד טראמפיסטי כזה יכול להצליח בצרפת כפי שהצליח בארצות הברית? עד כמה האוכלוסייה המורכבת של צרפת יכולה לאמץ מועמד כזה? ועד כמה מדובר אולי בסוג של קוריוז של מועמד הנשיאות? תראה, גם מרין לפן שמתמודדת על הנשיאות פעם נוספת דיברה על צרפת תחילה, וגם היא הייתה מאוד מאוד קרובה לטראמפ, כך שלא מדובר באיזשהו רעיון חדש, ומדובר כאן ברעיון שצובר תאוצה מבחינת התמיכה העממית. עד לפני פחות או יותר חודשיים, סקרים הראו, עוד לפני שזמור הכריז על מועמדותה לנשיאות, שהוא זה שיעלה לסיבוב ההצבעה השני, והתמודד מול הנשיא המכהן מקרון. יחד עם זאת, ההמתנה הארוכה מדי להכרזה שלו על ההתמודדות, ההשתתפות במרוץ לנשיאות, וגם לא מעט התבטאויות בעייתיות, בכלל זה גם התבטאויות שקשורות לעבר האנטישמי של צרפת, כן. גרמו ירידה מסוימת בכוחו בסקרים, והוא כרגע לא מגיע לסיבוב השני, אלא מרין לפן היא זאת שככל הנראה תתמודד מול מקרון, ואז כמובן השאלה, האם תהיה כאן התאגדות של כוחות הימין הקיצוני שמייצג לכאורה זמור, והימין הפחות קיצוני שמייצגת לכאורה לפן, והם יצליחו להשיג רוב להדחתו של מקרון. אריק זמור, אם לא תקבלו אותו כנשיא הרפובליקה, אולי שר החוץ שלה, אולי משהו אחר. אלדד בק, כתב ישראל היום באירופה, תודה רבה לך על הדברים האלה. ערב טוב. ערב טוב. וזהו, אנחנו מסיימים כאן את ערב טוב כנסת, אבל אל תלכו לשום מקום, כי מיד אנחנו שווים עם הממתק שלנו לערב הזה, ציוצי ערב, הנה אנחנו מיד מתחילים. טוב לכם, הנה אנחנו כאן עם ציוצי ערב, עם כל מה שחם ברשתות החברתיות, ונתחיל עם מה שאולי הכי מסעיר את הפוליטיקאים,
והצייצנים. מי יעמוד בראש טוויטר לאחר העזיבה של ג'ק דורסי? אז יש לנו תשובה, קוראים לו פארג אגרוואל. פארג אגרוואל. אנחנו עוד נחזור לשם הזה. בהמשך רוצים להבין קצת מי האיש ואיך זה הולך להשפיע בכלל הטוויטר, ואומרים עכשיו שלום וערב טוב לנבות טרבלסי, כתב הטכנולוגיה של גלובס, שלום. שלום, שלום לכם, ערב טוב. טוב, אז פארג אגרוואל, זה לפחות זה האירוע פחות או יותר. מי האיש? אנחנו יודעים עליו משהו? יודעים עליו מעט, לפחות מהדברים שפחות או יותר גם טוויטר בעצמה הוציאה. הוא באמת כיום מתפקד כ-CTO, מנהל הטכנולוגיות הראשי בטוויטר. הוא באמת זה שאחראי על האסטרטגיה הטכנולוגית של החברה. לפני זה הוא עבד במייקרוסופט, ביהו, ב-AT&T. הוא התחיל בטוויטר בתור באמת מהנדס, והגדירו אותו בתור ידיד קרוב של דורסי, ואני חושב שזה לא סתם שהוציאו את ההגדרה הזו כדי להראות שדברים נעשו בצורה יותר נחמדה ויפה. אז זהו, אז בוא נדבר באמת על העזיבה של ג'ק דורסי, האיש שעושה טוויטר את מה שהיא. לא לגמרי ברור למה הוא עזב, נכון או שאני טועה? אז באמת הם לא נתנו לנו סיבה מספיק, הם לא נתנו לנו סיבה מטעמם למה, אבל כן יש, נקרא לזה, בעיה מאוד גדולה שרצה כבר שנים, על גבי שנים, גם אז, ב-2008, בפעם הראשונה שג'ק דורסי היה מנכ״ל החברה, זה, אפשר להגיד את זה, המחויבות שלו באמת לרווחים על פני טכנולוגיות. זאת אומרת, מאז ומתמיד ג'ק דורסי הוא הוגדר בתור בן אדם היפי יותר, שבאמת טכנולוגיה מלהיבה אותו, והוא באמת רואה כאיזה חזון אידיאולוגי שהטכנולוגיה יכולה להוביל לשלום ולסגסוג עולמי וכן הלאה. ומה שקרה עכשיו בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות, באמת הוא הקים לפני כמה שנים את Square, שזו פלטפורמת תשלומים דיגיטלית, מצליחה מאוד, אפשר לתת את, באמת את המספרים, שווי שוק של כמעט 100 מיליארד דולר, רק כדי שנשווה לטוויטר, טוויטר כרגע השווי שלה מוערך ב-37 מיליארד דולר. כלומר, הסיידקיק גדל יותר מהעסק, החלטורה גדלה יותר מהעסק המרכזי. ודמיין שיש מנכ״ל, שהוא מנכ״ל של שתי חברות, גם של טוויטר וגם של סקוואר, כל מיני בעלי עניין ומשקיעים בתוך טוויטר, באו ואמרו, אנחנו רואים שג'ק דורסי לא כל כך בתוך הסיפור, זאת אומרת, הוא לא איתנו, הקשב שלו לא מרוכז לחברה אחת, ולכן באו ואמרו, אתה צריך לבחור, או פה או פה, אתה לא יכול גם וגם, זה מה שהוביל אותו, יש גם סיפור מאוד גדול, עם אליוט מנג'מנט, אחד מהחברות הגדולות שבעלות עניין בתוך טוויטר, באמת הובילו אותו לעשות את ההחלטה הזאת. טוב, וואו, זה יפה. אגב, מה בהשוואה לפייפל, הסקוואר הזה, היא ממש נושפת באורפה, או שזה לא עד כדי כך? אנחנו, קודם כל, זו חברה, שוב, שנבין את הזה, באמת היא שווה, החברה הזאת, סקוואר, שווה באמת כפול, כפליים מטוויטר, כן צריך להגיד את הדבר הזה. אז ללא ספק מדובר פה בשחקן, ולא סתם אני חושב שדורסי בחר דווקא להישאר בחברה הזאת ולא בטוויטר, גם כמובן אנחנו ראינו איך בה... הכסף נבוא, תגיד, הכסף מנהל את העולם. נראה לי... לא, חמש מית, אבל... עם סקוואר, אני חושב שעם כל הכבוד לסקוואר כפלטפורמה לתשלומים, טוויטר מבחינת אתגרים הרבה יותר מלהיבה, אבל בסוף, אם זה הבייבי שלו והוא מקים אותה מההתחלה, ועושה הרבה מאוד כסף, אז הוא ילך לשם, לא? נכון, אם כן, גם אנחנו צריכים לזכור שוב מי זה ג'ק דורסי. הבן אדם באמת מתלהב ממטבעות קריפטוגרפיים. קריפטו באמת באמת מעניינת אותו. הבן אדם נכנס לביטקוין בצורה פסיכוטית, אפשר אפילו להגיד, וכן צריך להגיד, טוויטר מביאה בעיות פוליטיות לא פשוטות, דמוקרטיים בארצות הברית. מצוין, זה השאלה שרציתי לשאול אותך. ממש הבאת אותי, סליחה שאני קוטע אותך, הבאת אותי בדיוק לשאלה הרלוונטית. אז אנחנו לא יודעים הרבה על פארג אגרוואל, המנכ״ל הבא של טוויטר, אבל האם אנחנו יכולים להעריך שיהיה כאן שינויים בדיוק בעניינים הללו? הרי בסוף טוויטר היא זאת שהובילה את המהלך של חסימת הנשיא לשעבר דונלד טראמפ, וממש מחיקה את החשבון שלו, שזה היה אקט, גם אם מסכימים איתו, מאוד מאוד אגרסיבי. השאלה אם באמת עכשיו נראה איזשהו מנוחה קצת בטוויטר, או חזרה שלה כפלטפורמה שעליה אנשים מדברים, ופחות פלטפורמה שמוכוונת אג'נדה. אז באמת, שאלה, אולי באמת אחד הדברים שראינו בשנה האחרונה, בטח עם כל המומות בקפיטול וכל המהלכים שהיה נגד דונלד טראמפ, טוויטר הייתה שחקן לצערה הרב, אולי לא כל כך הצלחה, הפכה לשחקן פוליטי מאוד משמעותי, גם באמת בהחלטה לחסום את דונלד טראמפ. דמוקרטים בארצות הברית טענו שטוויטר לא עושה מספיק כדי להסיר פייק ניוז ולהסיר דברי שנאה ברשת. רפובליקנים טוענים שהם יותר מדי מה שנקרא שמאלנים, והם יותר מדי נגד השמרנים, נגד הרפובליקנים, באמת כמו החסימה של דונלד טראמפ. אפשר להגיד, אי אפשר עדיין באמת לדעת מה פארג בעצמו יעשה, אם הוא ילך באמת למקומות כאלה, או שבאמת
ינסה להיות כמו, בוא נזכר במרק צוקרברג, שאמר, אנחנו לא צריכים להגיד מה האמת ומה לא האמת, אנחנו צריכים לתת את הדברים לקרות. המשימה המרכזית של פארה כרגע, ואולי הוא מתמודד עם אחד מהיעדים השפטנים ביותר שטוויטר הציגה עד עכשיו, זה העובדה שהם מתכננים, הם הודיעו על זה מוקדם יותר השנה, שמתכננים בהמשך בשנה הבאה להכפיל, או לבעוד שנתיים, להכפיל את ההכנסות שלהם, ולהגיע למספר מיליונים מאוד מאוד גדול של משתמשים, 315 מיליון משתמשים פעילים מדי יום. וואו, שלהם בהצלחה. אני חושב שהוא יכול לקנות את עולמו פארק גרוואל, ברגע שהוא יאפשר לערוך לראשונה את הציוצים להזזה, לערוך אותם אחרי פרסומם, לדעתי הוא יקנה את עולמו, הוא לא צריך לעשות מעבר לזה. כולנו מחכים לזה. נבות רבלסי, כתב הטכנולוגיה של גלובס, עלה והצלח ובהצלחה בטוויטר החדש. תודה, תודה, תודה. טוב, ועוד עניין שעשה רעש ברשת הוא הציוץ הבא של הזמר, היוצר, מתי כספי, שכתב כך. היום אני מציין 72 שנים, זאת לי הפעם הראשונה וגם האחרונה. המתנה הכי מרגשת שקיבלתי מממשלת ישראל, חוץ מהעובדה שהיא מנעה ממני להופיע בפני קהל שלי על הבמה מאז מרץ 2020, אבל עוד ביטוי שפל לאוסף היוקרתי של חוסר הבושה שהמדינה מתגאה להחזיק בו, והמבין יבין, כתב הזמר והיוצר, וצירף את תוכנו של מזכר שקיבל מאקום לגבי תזכיר החוק של משרד המשפטים המבקש לפגוע, כך על פי היוצרים, בזכות היוצרים. אז על מה מתרעם הזמר האגדי, ומה הולך לקרות מעתה והלאה מבחינת התמלוגים? איתנו עכשיו, מלי פולישוק, חברת כנסת לשעבר ויושבת ראש ועדת החינוך לשעבר, וכיום דירקטוריון, בדירקטוריון של אקום. שלום. שלום וברכה. טוב, גברת פולישוק, אז בעצם, אם אנחנו מדברים על תזכיר החוק של משרד המשפטים, למעשה, קודם כל בואו נגדיר את המצב היום. היום כל עסק או כל מה שנקרא הצגה פומבית של יצירה מוזיקלית, מחייבת את בעלי אותו המקום לשלם לאחד מהתאגידים את הסכום, מה שנקרא זכויות על התמלוגים, על אותה יצירה. מה תזכיר חוק רוצה לעשות עכשיו? או תתקני אותי, אני רואה שאת מנענת בראשך, אז בבקשה, תקני אותי. התשלום הוא עבור השימוש. אם אתה סוחר דירה, אתה משלם שכר דירה. אם אתה משתמש בשיר שמישהו יצר אותו, אתה משלם עבור השימוש. זה נקרא קניין רוחני. זה זכויות יוצרים, אבל זה צריך לשלם לפי החוק. חוק זכויות יוצרים. מה שבהצעת החוק הממשלתית, לפי תזכיר החוק שקיבלנו, בהפתעה מרובה, היא עושה כמה דברים. היא גם נותנת פטור לעסקים קטנים, לבתי מלון, לבתי אבות, שורה ארוכה של אנשים שאמורים, או משתמשים, שאמורים לשלם עבור השימוש, היום על פי חוק, נותנת להם פטורים. והדבר השני, בעצם מבטלים את פעילות ארגוני היוצרים והמבצעים, אפשר לומר מפקיעים את הזכות של היוצרים לדאוג לעצמם ולקבל את זכויותיהם על פי חוק. לא נעים להגיד, זה סוג של אלעמה. בימינו לא היינו מצפים שזה מה שיקרה. אנחנו יודעים איזה סוגי מקומות לא יצטרכו לשלם את התמלוגים? למשל, עסקים קטנים שיש בהם מספר קטן של משתמשים, זה בתי קפה, זה כל עסק שיש בו, נדמה לי, 6 עובדים באותו רגע. בתי אבות, למה בתי אבות? ברור שמי שדייר בבית אבות, בבית הפרטי שלו, לא משלם, אף אחד לא מבקש ממנו אפילו. זה כמו בית כל בית אחר, אבל במרחבים הציבוריים של בתי אבות, אין שום סיבה שלא ישלמו. עכשיו, גברת פולישוק, אני מנסה להבין בעצם מה, כלומר, הרצון אולי הוא להקל על בעלי העסקים הקטנים, נדמה לי לפחות שאני מבין את העניין הזה. אבל מאיפה אמורים לקבל היוצרים את התמלוגים האלה? כי זה ברור שאתם תבואו ותטענו שיורד פה נתח משמעותי מההכנסות, אז מאיפה זה אמור להגיע? השאלה שלך מצוינת, ואנחנו שואלים את אותה שאלה. הולכים לגזול כאן מיליונים רבים שמשלמים היום ליוצרים ומבצעים, מיליונים, מהעסקים השונים ומהמקומות השונים שיקבלו פטור, ואף אחד לא מתכוון לשלם את זה. הממשלה לא תומכת ביוצר, אם תסתכל בתקציב של התרבות, היא תומכת בארגונים, אבל לא ביוצר עצמו. כל היוצרים שלנו, אני מדברת על חברי אקום,
יש לנו כ-15,000 יוצרים חברי אקו, הם כולם עצמאים. מה זה יוצר אם לא עצמאי? כן. ורובם עצמאים זהירים. לא כולם, מי שעכשיו אתם מראים שלמה ארצי, שיעשה חיל ואני לא... ברור. זכויותיו חלילה, אבל יוצרים הם כאלה שצריכים להשלים בהכנסה, שצריכים לעבוד בעוד מקום. עכשיו, אני יודעת שהשר גדעון סער, שר המשפטים, שתחת ידיו יצא מהמשרד שלו, יצא החוק, הצעת החוק, הוא אוהב מוזיקה, הוא אוהב תרבות, הוא תמיד היה בעד יוצרים, הוא בעד יצירה. ואנחנו כולנו יודעים שיצירה מוזיקלית ישראלית ובעברית היא רק בישראל. אז יש כאן לא רק פגיעה בארגונים, יש כאן פגיעה גם בתרבות הישראלית, ביצירה הישראלית, כי יוצרים יפסיקו יותר אם הם לא מקבלים פרנסה בשביל היצירה שלהם. הם לא יוכלו לעצמם לעשות ביצירה, כי מצטרך להכנס במקום אחר. טוב, מי כמו אחר? כן. עוד משפט אחד, פוגע לא רק ביצירה והיוצרים, אלא גם בזכות שלהם להתאגד. ויש כאן חדירה פוליטית ברגל גסה לעולם עסקי ולעולם תרבותי. זה דבר ש... אני מאוד מקווה שהשר יזמן אותנו לפגישה, ישמע אותנו, מי כמוך יודעת, הדברים בדרך כלל מתחילים בנקודה אחת, בכל מה שקשור לפוליטיקה ולכנסת, ויכולים להסתיים לגמרי במקום אחר. זה תלוי בהרבה לחץ ושכנוע פוליטי. מה לי פולישוק? אז מה שעשה היום, אני רק אומר שמה שעשה היום מתי כספי, זו הסנונית הראשונה. אני קוראת לכל היוצרים באשר הם, הידועים והפחות ידועים, לכתוב לשר, להתלונן, לכנסת, לחברי הכנסת, ולא לתת את הדבר הזאת לקרות, כי זה... זה היצירה של כולנו. בהחלט. מלי פולישוק, חברת כנסת לשעבר ויושבת ראש ועדת החינוך לשעבר, וכיום דירקטוריון באקו"ם. שלום, תודה רבה לך. תודה גם לכם. תודה. טוב, ונסיים עם הטיק טוק שעשה לנו את היום. יאיר גולן מתאגרף. כן, הנה. אז קחו את זה מכאן. כן, סגן השר יאיר גולן, עם שק אגרוף. מעניין על מה הוא חושב כאשר הוא מכה בשק הזה. זהו, אנחנו מסיימים כאן את ציוצי ערב. נודה לטלי ברק על התרגום לשפת הסימנים. אנחנו נהיה פה גם מחר, אתם יכולים לעקוב אחרינו בכל התוכניות שלנו, גם בטוויטר, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם ובטלגרם. אנחנו בכל המקומות האלה, בכל הפלטפורמות, זמינים כל הזמן. שיהיה לכם ערב טוב, שימרו על הבריאות, להתראות.